משהו קורה במערכת החינוך. מי יפענח את החידה הזו? משהו קורה במערכת החינוך שכובש את ילדי הדור החדש. סטארט-אפ חינוכי מפעיל את הדמיון ומצליח לסחוף אחריו גם מורים, גננות ומנהלים. כולם נהנים מלימוד הרפתקני וחשיבה יצירתית מחוץ לקופסה. הסתדרות המורים מציגה מיזם חדשני, חדים ונהנים, שיטת חמיצר בחינוך. אלפי יחידות דמיון אסוציאטיביות מועברות לראשונה אליכם המחנכים ישירות אל המייל. לכם יש את החידות, הפתרונות, ההסברים ואפילו את הרמזים שתוכלו להעביר אל התלמידים שלכם. אתם מוזמנים להיכנס לאתר חדים ונהנים, לפתוח את הראש עם חידות הדמיון של חמיצר ולסחוף אחריכם את התלמידים. חדים ונהנים עם הסתדרות המורים.